אז היי לכולם, שלום מעיין, שלום ארז. היי, איזה כיף לארח אותך כאן בפודקאסט הזה, שנקרא Story 555. אני אתן לך את הכללים, יש לנו 555, 5 דקות 55, כדי שהצופים יתעניינו בסיפור שלנו, וזה כמובן בקונטקסט של טיולים, אבל לא רק, הטיול כאן, סיפור הטיול כאן הוא, יש מאחוריו סיפור אישי מאוד מעניין. ואני הייתי מרואיין בפעם הקודמת, וזה הולך בצורה כזאת שהמרואיין הופך להיות מראיין, וצריך לבחור מי יהיה איתו האורח של הפודקאסט, ואני כל כך שמח שהסכמת להיענות להיות כאן. אז קודם כל שאלה, מי אתה מעיין? קודם כל תודה, זה כבוד בשבילי להיות האורח שלך ארז. אה, אז מי אני? אני מעיין, אני מכפר אדומים. אני אתחיל מקצת פרטים יותר טכניים, אני בן 26. אני מתעסק היום, אני לומד היום אימון אישי, מתחיל בשנה הקרובה לימודים באקדמיה, שהכיוון הוא עולמות העבודה עם אנשים. אה, בגדול בעבר התעסקתי ביזמות בעיקר בעולמות הנדל"ן וגיוסי הון. אני גם מרצה היום. בעבר יותר רחוק התעסקתי בערבית, בעיקר בצבא וכקצין בקבע גם. זהו, בלי קשר אני גם שותף בעסק של סאס, וזה נראה לי קצת הפרטים הטכניים, היותר משעממים אני אקרא לזה מבחינתי, באמת הרבה יותר משעממים נראה לי ממה שנדבר. כן. כי אתה לא איש רגיל מעיין, מה... אז נראה לי לשאלה של מי אני במהות, אני מקווה שנענה עליה דווקא דרך הפודקאסט, כי באמת מה שאמרתי עד עכשיו בעיניי הוא לא מאוד, חלקו לפחות לא מאוד מהותי, ובוא נצלול כן. לזה. כן, אז רק להגיד שאתה ואני נפגשנו לפני כמה שנים. אני הדרכתי טיול, נקרא לזה טיול צעירים, זה הילדים שלי והמעגלי חברים שלהם בנחל פרת. וסיימנו את הטיול בבית שגדלת בו, הבית של הוריך, אני מכיר את אמא שלך הרבה שנים גם כן, בכפר אדומים. והיא אמרה לי, תשמע, אולי החבר'ה הצעירים ירצו להכיר את הבן שלי מעיין. ואני אמרתי לה, קדימה שיבוא, ואתה נכנסת. וישר אנחנו כולנו ישבנו שם בחוץ בגינה שלכם, והסתכלנו עליך והבנו שאתה לא איש רגיל. אז במה אתה לא רגיל? לא יודע אם יש מישהו רגיל, רגיל ביחס למה, אבל אני חושב שהחלק הכי ניכר באי רגילות שלי הוא בפן הפיזי בעיקר, לפחות החלק שהכי נראה לעין זה שאני עם שיתוק מוחין, מגבלה שהיא מולדת, מגבלה נוירולוגית שנולדתי איתה, כן, אני הולך עם קביים בגדול, אז זה נראה לי עונה ככה על השאלה, לפחות על חלקה. נכון, וזה תפס את העין, ואני זוכר שאתה נכנסת ושאלת, עשית כזה, אתה יודע, כמו מנחה קבוצות ותיק, ואתה יודע, אתה בן 20 ומשהו, כן? אה, אה, שואל אותם על קשיים שהיו להם בחיים, וכל אחד שם, אתה יודע, אמר איזשהו קושי. נכון. ואתה בסוף דיברת על עצמך. אני אספר כאן שיש לך שיתוק מוחין מילדות, נכון? אני צודק? מהמם. כן. ועל קשיים שעברת, ואתה יודע, ילדות מלידה. סליחה, מלידה. ואתה יודע, אנחנו בפודקאסט שמדבר על טיולים, כן. והדבר המדהים הוא שבן אדם עם שיתוק מוחין, שהולך עם קביים, טיפס את הר הקלימנג'ארו, ועשה עוד כמה אתגרים שאנשים רגילים אפילו לא חולמים לעשות. ואני מצאתי בסיפור שלך המון השראה. ואני חושב, זאת אומרת, זאת הסיבה שרציתי שאנשים גם יכירו אותך. ודרך הפודקאסט הזה יחוו את אותה השראה שגם אני וגם אותם צעירים שישבנו אז במעגל והקשבנו לך, חווינו אז.
אז אתה יודע, יש לנו עכשיו כזה חצי דקה עד שיתחיל הפודקאסט המורחב. כן, יש משהו שאתה רוצה להגיד לאנשים שיישארו איתנו? שיהיו מוכנים להפתעות. אני יכול להגיד בכמה שניות מלבד להגיע בוא נגיע עם סקרנות, כן. יופי, יופי. אז בואו ככה נתרווח, וקצת נכיר אותך יותר לעומק. ובאמת תנסה לקחת אותנו אולי לחוויה של הילדות. זאת אומרת, נולדת עם שיתוק מוחין, אבל מתי הבנת שאתה לא ילד רגיל? אם אני, מתי אני הבנתי שאני לא ילד רגיל, זו שאלה אחת, אני אפילו אענה, קח את זה קצת אחורה כן. בזמן, למתי נראה לי ההורים שלי הבינו שאני לא ילד רגיל, אה, כי זה דבר שהוא בהכרח יש לו, הוא חלק, בסוף יש לו גם המון השפעה על עצמי, ועל הצורה שבה אני הבנתי שאני לא ילד רגיל, ועל מה שקיבלתי מהסביבה. ההורים שלי גילו בגיל כמה חודשים שיש לי שיתוק מוחין, דבר שמאוד הפתיע אותם, אה, ובגדול הם החליטו כמה החלטות ששינו לי את החיים. בגדול אחת מהם הייתה שלא משנה מה, המגבלה של מעיין לא תהווה פרמטר מה הוא יעשה או לא יעשה, אפילו אני אתקן את זה, מה הוא ינסה או לא ינסה, בסדר? לעשות. כמובן, שיתוק מוחין זה שיתוק מוחין, יש דברים שאי אפשר לעשות בצורה שהיא די ברורה, אבל לא בחרו לספר לי על אף אחד מהדברים האלה לעולם, וממש להתייחס אליי כילד רגיל במלוא מובן המילה, בצורה הפיזית, החברתית, המשפחתית. זו ממש המציאות שאליה גדלתי, זה לא שזה נחת עליי מבחוץ, וממש נולדתי לתוך המציאות הזו, שאני מצד אחד המגבלה לא מכחישים אותה, זה לא שמדחיקים אותה, נותנים לה מקום, נותנים לקושי מקום, אבל עם כל המקום שנותנים לו גם עדיין זה לא חייב למנוע ולא צריך למנוע ממה מנסים לעשות או לא מנסים לעשות, כמו שאמרתי, חברתית, פיזית. אז אתה התמודדת עם המגבלה, אבל כילד רגיל. לכל דבר. היית במסגרת רגילה, עשית את אותם דברים כמו כולם, כמיטב יכולתך. איך הייתה החוויה הזאת מבחינתך? נכנסתי באמת למסגרת רגילה כשהייתי בגן, לפני בית הספר, לפני זה כן הייתי במסגרת מיוחדת, בעיקר כדי לקבל טיפולים פיזיים, פסיכולוגיים, באיזה גן, מקום מיוחד שקראו לו גן השיקומי, ואחת ההחלטות באמת של ההורים זה היה לשלב אותי במסגרות רגילות מגיל מאוד קטן כדי לשדר לי את הרגיל, וזה כן, הגיעו, זה לא שזה הלך חלק בהכרח, החל אתה יודע, שאתה נכנס פיזית לגן רגיל, הלכתי אז עם הליכון אחורי, כמו של אנשים מבוגרים כזה, והמבטים, ההבנה שאתה מיוחד, הדברים שאתה קולט, חברתית לא היה תמיד פשוט, אבל ממש התייחס כילד רגיל. אם אני אקח את זה רגע יותר לאיזה סיפור גם משפחתי, אנחנו משפחה שמאוד מאוד אוהבת לטייל, וזה גם באמת יותר לנושא של הפודקאסט, מאוד מאוד אוהבת לטייל, ומגיל מאוד קטן מטיילים בשטח וישנים בשטח, שבתות שטח, טיולים של כמה ימים, ועד עד איזה גיל מסוים באמת היינו הולכים הרבה, הייתי על הגב של אבא שלי עם מנסה, כזה כמו של תינוקות, אזור גיל 6 כבר, מתישהו, זה היה די כבד לאבא שלי, והוא חשב על איך אפשר בכל זאת לטייל איתי. ויום אחד עלה לו איזה רעיון, והוא החליט שחמור זה הדבר הנכון שייתן את הפתרון איך אפשר לטייל עם מעיין, וכמה ימים אחרי זה הגיע אלינו באורח פלא חמור הביתה שאבא שלי הביא, ותקופה לא קצרה אחרי זה אני ואבא שלי עשינו טיול של ים לים. וואו. כן.
ממש ים כן, רק לים. נגיד למי שלא יודע, ים לים זה טיול של כמה ימים, מים תיכון עד ים כנרת, לא פשוט, עשרות כן, עשרות קילומטרים. עשרות קילומטרים, יש לנו 5 ימים, אני אבא שלי וחמור, כשכל הציוד על הגב, וואו. אה, לינה בשטח, בישולים בשטח, ואני ילד בן 6, בלי קשר לשיתוק מוחין, אני חושב שרגע, איזה דבר גדול זה לעשות להורה, כהורה לילד. אה, והיו המון נפילות בדרך, המון רגעים של אי ודאות, המון לילות קרים ואתגרים פיזיים גדולים מאוד, אז אבל עכשיו, זו הייתה כן. חוויית הילדות, כאילו מבחינתי אני זוכר את עצמי גדל לתוך אירועים כאלה, אחרי הטיול הזה היו כבר עוד כמה טיולים, כן, אבל לא פחות ארוכים, אבל אז זה מסביר, מעיין, עכשיו אני מבין כן, מה גורם לבחור בן 20 ומשהו עם שיתוק מוחין להחליט, לא פשוט, לטפס על אחד הערים הגבוהים בעולם. נכון. אה, וואו, אבל אני מבין שזה פשוט בא מהבית, העניין הזה של אה, יש אתגר, הולכים למקום כזה שהוא לא, ארץ לא זרועה מה שנקרא, נכון. ובואו נראה מה יהיה. אז בואו תספר רגע באמת על איך זה נולד, הרעיון הזה, ו, איך ביצעת אותו. קודם כל אני אגיד שאתה צודק, שאתה מדבר פה על הורים ומשפחה, ואני אגיד אה, שזה מאוד נכון, זה בעיקר הם, זה בעיקר המשפחה, וזה גם סביבה, זה חברים, זה קהילה, זה מורים, זה מדריכים, זה תמיד שאני מדבר בפני קהלים של מורים, של מנהלים, של הורים, זה הקהלים שמבחינתי אני הכי אוהב, כי אני חוויתי על בשרי וחווה, וכמי או מלווה אנשים, או עד היום אנשים מסוימים מלווים אותי, וכמי ההורים שלו ליוו אותו והצמיחו אותו, כמה כוח יש לנו כאנשים שנמצאים בשביל. הרעיון לקלימנג'ארו התחיל ב-2019 כשהייתי באנפורנה, טרק בהימאליה עם אחי הקטן, הוא היה בן 16, אני הייתי בן 19 בערך. עשיתי את זה עם עמותה שנקראת עמותת ארז, עמותה מדהימה שמעלה בין היתר, עושה המון דברים, אבל היא מעלה גם נכים לאנפורנה כבר שנים. העלתה אותי על סוג של כיסא גלגלים מיוחד, וחלק מהימים אני הלכתי ברגל. חלק קטן מהימים, אבל עדיין הלכתי ברגל והתפלאתי מכמה הצלחתי ללכת. ואחרי הטיול החלטתי שאני רוצה לטפס איזשהו הר לבד, הייתי בן 19, ועם הרעיון הזה התגייסתי, מדי פעם הייתי פותח גוגל, מחפש קצת טרקים לסקרנות, הרעיון הזה אה, לא באמת חשבתי לעשות איתו איזשהו מעשה, ועם הזמן זה הלך, והרצון הזה הלך וגבר וגבר וגבר, והקריאה הזו הלכה והרגשתי אותה, ולקראת השחרור, היה לי רק ממש להגיד שעשית צבא רגיל, כן? עשית צבא 3 שנים, מה זה? התגייסתי לצה"ל, זה בהתנדבות או שזה... היית צריך להתנדב לעניין הזה? מבחינת התהליך הפרקטי זה נקרא התנדבות, מבחינתי זה היה, לעולם לא חשב, זה היה כאילו, שאלה אם להתנדב או לא, גם כזה, בית נראה לי די, שזה מאוד בווייב, זה היה לי די ברור, כן, עשיתי שירות רגיל, יצאתי לקורס קצינים, גם המשכתי קצת בקבע, אה, חיל מודיעין. לא, התחלתי בדובר צה"ל והמשכתי לא תפקידים באגף מבצעים, Mm. בקבע, כן. והרעיון לקלימנג'ארו ממש הלך וממש הלך וכל פעם עלה בי יותר ויותר, וכל פעם הייתי מוצא תירוצים למה לא, וכל פעם סיבות אחרות, זה לא הזמן, זה קשה, אני לא יודע איך, אין לי שום דבר שאני יכול להשוות אותו שעשיתי, אז מה, נאמר ופשוט נלך על זה? כאילו בסדר, אני אתאמן, אני אנסה לעשות, אבל עדיין זה לא מייצג, זה גובה של כמעט 6,000 מטר, זה. וואו. עד שיום אחד, קצת אחרי, כן, 8 חודשים, 10 חודשים אחרי תחילת המלחמה, אני מדבר עם חבר מהמילואים שהוא משנה למנכ"ל בעמותת שלווה, Mm. שמעתי שהם מוציאים איזשהו מסע לקלימנג'ארו, עמותת שלווה מוציאה מסעות שהם מסעות גיוס,
אתה יוצא לקמפיין גיוס לעמותה, ובסוף הקמפיין אתה יוצא לאיזשהו מסע, לפעמים זה מרתון, לפעמים מסעות אופניים. שתי מילים תגיד על עמותת שלווה עצמה, מה זאת העמותה הזאת? עמותת שלווה זה עמותה שפועלת בירושלים, היא בעצם מלווה את בעלי מוגבלויות וגם את המשפחות שלהם, בעלי מוגבלויות קוגניטיביות, וממש משנה להם ולמשפחות שלהם את החיים, מטיפולים פיזיים, רגשיים, תעסוקה, מגורים, ליווי של המשפחות, אוקיי. ברמה של לקחת את הילד לשבת פעם בחודש, בסדר? או לילה בשבוע. אני לא יודע מי שיצא לו, נראה לי ילד בכלל, אבל ילד עם מוגבלות, כמה תשומת לב זה, ומה קורה כשרגע אחד יש לך את הזמן רגע לעצמך, איזה כוח יש לזה. זו עמותה מדהימה. לי זכורה להקת שלווה, שהיא מן הסתם גם להקה של בעלי מוגבלויות, נכון? יש גם את להקת שלווה המדהימה, כן, אה, שהיא אוקיי. מאוד מוכרת. אוקיי, אז אתה פנית לעמותה? אז אני הכרתי את אותו בחור, קוראים לו איתמר, אנחנו חברים טובים, וסתם, שאלתי אותו מתוך סקרנות גדולה, לא היה לי שום כוונה, גם אם היה יוצא כזה מסע להצטרף אליו, זה אפילו הפחיד אותי לחשוב על זה, אבל שלחתי לו הודעה, והוא תוך איזה 2 דקות התקשר אליי, ואני ידעתי מה הוא רוצה להגיד לי כשהתקשרתי, והוא אומר לי, אנחנו סוגרים כרטיסים עוד יומיים, יוצאת משלחת, אני רוצה שתגיע. וואו. אני פחדתי, אני לא אשקר, ממש פחדתי, כי פתאום זה היה לי מול הפנים, רק לך על זה, הכל מוכן. כמובן, מסע גיוס לפני והכל, אבל הכל, זה אתה מול זה, זה אתה מול עצמך. ואמרתי לו, תקשיב, תן לי לתת לך תשובה מחר, למרות שבתוך תוכי אני אמרתי לעצמי, אני לא עומד להגיד לו כן, כאילו אני רוצה רגע למרוח אותו עד מחר, היום בערב, מחר בוקר אני אכתוב לו, תקשיב, חשבתי, ואני מנתק את השיחה, ובמשך איזה 2-3, אני פשוט לא מצליח לנוח, ואני מרגיש שמשהו מדגדג, ואני פשוט בהחלטה של רגע פשוט כותב לו, איתמר אני בפנים, בחודש וחצי אחרי זה אנחנו למרגלות ההר. וואו. כן. וואו. אז בעצם מי היה במסע הזה? זאת אומרת, מי היו המשתתפים איתך? במסע הזה היו אנשים אנשים שכל אחד מהם, עמותת שלווה היא חשובה לו מאוד. כאלה שאו שהילדים שלהם נמצאים בעמותת שלווה, או שעובדים, או שיש להם, לא משנה, חיבור כזה או אחר לעמותת שלווה. אני אישית עברתי המון בתי חולים, גם עמותות, מטפלים, ואני יודע כמה כוח יש לזה. גם לבעלי מוגבלויות וגם למשפחות שלהם. ממש, באמת משנה חיים. אני חושב שללא התמיכה, אני נגיד גדלתי בקהילה, בסדר? היה להורים שלי, היה תמיכה, גם משפחה מורחבת שהיא תומכת. לגדל ילד עם מוגבלות זה משימה ענקית, אני יודע מה זה דורש ומה המשמעות של אותה עמותה, של עמותת שלווה לאותן משפחות, וזה היה המניע שלי דווקא לצאת עם שלווה. כמובן אבל יש פה גם את הקבוצה האתגר עצמה, היהודי. הקבוצה של האנשים שהיו איתך בטיפוס אל ההר, מי אז הם אני אומר, היו? אז אנשים שכל אחד יש לו את החיבור והרצון לבוא ולתמוך בעמותת שלווה, כל אחד מגיע סכום כסף גדול וממש. אבל היו עוד בעלי מוגבלויות חוץ ממך? מוגבלויות פיזיות לא היו, הייתה לא. בחורה אחת די מבוגרת, יחסית מבוגרת, בת 69 או 70 אם אני זוכר נכון, אבל אז אתה בעלי היחיד. אני הייתי היחיד כביכול עם אתה היחיד. אז בוא תספר רגע, אוקיי, מגיעים שם ל... למקום שבו מתחילים לטפס על ההר. מה עובר אצלך בראש? אני חושב שדבר אחד שעיקרי שעבר לי, וזה גם אותו דבר שעבר לי במשך כל התקופה שקדמה למסע של אותו חודש וחצי, אגב וגם כל הטיפוס עצמו זה כמובן פחד והתרגשות מאוד גדולים וציפייה מטורפת, אבל אני ממש אמרתי לעצמי, מעיין, אתה צריך לבוא סימן שאלה אחד גדול. אתה צריך לא לבדוק כלום, אתה צריך לא להכין את עצמך לכלום, אתה צריך לבוא דף חלק, בלי שום... ללא ידיעה. כן, כי הבנתי
אם אני אנסה למצוא תשובות לאיך אני אטפס, ומה, ואיך פרקטית, אני כנראה, כל תשובה שאני לא אמצא, היא רק, היא לא תהיה רלוונטית כמו שאם אני אבוא באמת בסימן שאלה זה מה שידחוף אותי, כי פרקטית זה לא היה לי הגיוני, לא עשיתי שום דבר שהוא איפשהו, הוא בר השוואה לזה. זה מעניין, וממש אתה אומר שדווקא אי הידיעה, לצאת אל הלא נודע, מבחינתך היה לזה יתרון גדול, כן, מאשר לחקור ולדעת איך זה הולך להיות. כן, אני חושב שאנחנו לא מודעים כמה כוח יש לנו, כמה יכולת יש לנו, וכשאנחנו בודקים ואנחנו מכינים את עצמנו, לפעמים אנחנו מגבילים את עצמנו, כי אנחנו תופסים את עצמנו בצורה מסוימת, אם אני אומר לעצמי, אני לא יודע למה אני מסוגל, אז אני חושב שאני רק, אני כנראה, אני רק אהיה מופתע. אגב, כמוני כמעט כל שאר החבר'ה שלא טיפסו אותו, את ההר הזה, שאיתי במשלחת שלא טיפסו את ההר, אמרו, כולם היו מופתעים מעצמם בצורה לא נורמלית. אז באמת לא קראתי על המסע, לא בדקתי עליו כלום, וגם בשיחת הכנה, וואו. כשהייתה למרגלות ההר, אני ממש ישבתי מאחורה, היה איזה מדריך מקומי שדיבר איתנו, ואני אמרתי לעצמי, אל תשאל שום שאלה, תקשיב לו, תחייך, אבל עזוב, אל תשאל שום שאלה. כמובן, הוראות ביטחון, ואיך להתלבש, אבל אל תיכנס לזה אפילו. תספר איך היה. אז היה לנו מסע של 8 ימים, מתוכם 7 ימי טיפוס, ושבת על ההר, שבשבת נחנו, ממש קיימנו שבת, ומתחילים, המזג האוויר הוא, סליחה, אתה מתחיל באיזשהו יער טרופי כזה, אתה עוד יחסית נמוך, יום ראשון, הרבה מדרגות עץ כאלה, לדעתי אלפי מדרגות, כאילו אתה ממש יום יחסית קשוח, אבל אווירה מאוד מאוד גבוהה, ואנרגיה מאוד גבוהה, והתרגשות, ואתה מכיר את המדריכים המקומיים ואת הקבוצה. היה קשה, אני ממש זוכר, אתה פתאום הגוף בשוק, ממש. אני הגעתי לא, הגעתי הרבה, כאילו הגעתי אחרי כולם, אני ממש זוכר את הרגע הזה. וככה, וכל יום, וככה ממשיכים ליום שני, לאט לאט גובה הצמחייה יורד, והאקלים נהיה יותר, השטח נהיה יותר מדברי כזה, והקור והחמצן, וכל יום אתה הולך והולך והולך, וכל פעם אני ממש זוכר שאני מגיע עוד קצת אחרי ועוד קצת אחרי ועוד קצת אחרי כל הקבוצה, היה כמה אלפים שהיו נשארים איתי הבודדים, אבל ממש זה הולך, והקצב ממש הולך ויורד, והאתגר הוא אדיר. אתה לפעמים זה הולך, בעצם, אתה אומר שאתה מגיע הרבה אחרי כולם, אז אתה בעצם עושה את הטיפוס הזה לא עם כל הקבוצה. אני עושה עם כל הקבוצה, אני מתחיל עם כל הקבוצה, לרוב גם הייתי פותח פור, או מתחיל כאילו מהראשונים, כי ידעתי שמתי שיגיע השלב שכולם יעברו אותי, אז לפחות בוא נרוויח כמה שיותר זמן שאני עם כולם, כי כולם, זה מתפרס על איזשהו מרווח כל הקבוצה, אז לפחות תדחה את הרגע הזה שכולם יעקפו אותך. אז וואו. כן, בעצם ולילות, כשאתה הולך את כל המסלול הזה, אתה הולך בתוואי שהוא לא פשוט, עם קביים, על קביים, כן. ורגל אחת נגררת, נכון? בוא תתאר איך אתה... המגבלה היא אצלי בשתי הרגליים, בשתי הרגליים. כן, אז, וגם, אז באמת זה מאוד מאוד מורכב לרגליים, גם העליות שהן פשוט באמת לא נגמרות, וגם הירידות ש... שהן מטורפות, ברכיים כאילו ממש אתה מרגיש אותם חבל על הזמן, יש לך ימים שאתה מטפס, עולה ויורד 100 מטרים כאילו ביום, ממש תשמע, ככה, אני מכיר אנשים שהם מטפסי הרים שהלכו ועלו, טיפסו לקלימנג'ארו, והם אמרו לי שלהם זו הייתה חוויה קשה, מאתגרת. אני לא מצליח לתפוס איך עשית את זה על קביים? זה באמת היה חוויה, אני חושב שמאתגר זה אפילו לא המילה, אני חושב שאני שם נגעתי בקצוות של מרחבי אתגר שאני באמת לא הכרתי, פיזיים ומנטליים. אני חושב שהאחרון באמת, הגדול מביניהם היה ביום של הסאמיט, זה נקרא, של הטיפוס לפסגה. ישנו בגובה בערך 5,000 מטר, 4,900,
הכל שלג, חלק מהעולים ממש קורסים מהשלג, נקלענו גם לאיזה, ממש, לא יודע לקרוא לזה סופה, אבל מזג אוויר קיצוני, ומטפסים, מתחילים ללכת ב-12 בלילה, היום היינו אמורים להגיע לזריחה, לפסגה, בפועל הקבוצה הגיעה ואני הגעתי אחריהם, אבל הפסגה באזור 1, לדעתי בצהריים, וואו. שהבינו את הקצב, אתה על הרגליים מ-12, ו... אני ראיתי את זה, אתה יודע, יש סרטון שלך שם על הפסגה, ממש בעשרות מטרים האחרונים, אתה כבר גמור שם, רואים שאתה כבר באמת אפיסת כוחות, כן, ומרגש מאוד לשמוע את ההלפרים, את המדריכים האפריקאים המקומיים, שרים לך ומעודדים אותך. אתה מרשה שנראה את זה? בשמחה, אתה יכול, כן? כן, כן, אוקיי. באמת נעשה כאן סרטון, share. באמת באמת סרטון שהוא מייצג, זה היה רגע קיצוני, אני ממש זוכר שאתה הולך ואתה הנה, בוא נראה. פשוט מרחף. Majama anaingia kwa neema. Ae, Bwane anaingia kwa neema. Kwa neema jama anaingia kwa Kwa neema, kwa neema wanaingia kwa neema. Ae, kwa neema anaingia kwa neema. Ae, Kwa neema jama anaingia kwa neema. Kwa neema anaingia kwa kwa neema. Ae, תשמע, זה מטורף. זה... אני רואה את זה ואני לא... כאילו, החוויה שלי כשאני רואה אותך שמה, זה איך אפשר ללכת ככה את כל ההר הזה גם. כאילו, אנחנו רואים את החלק האחרון, אבל איך עושים את כל הטיפוס הזה? זה נראה לי בלתי נתפס. איך זה נראה לך כשאתה מסתכל על זה במבט לאחור? אני חושב שאם אני אקח רגע אחד שאומר איך עולים את זה, איך אני לא יודע איך עולים את זה, אני יכול להגיד לך איך אני עליתי את זה. אני ממש זוכר את הרגע כשאני ממש אמרתי לעצמי כל הזמן, לאורך כל המסע, המנטרה שלך זה, אתה לא חושב, אתה פשוט עושה, אתה רק מנסה, רק תנסה, כאילו, לא לחשוב ולא לנסות לתכנן ולא. ואני ממש זוכר שאני איזה, לא יודע מה, 400 מטר גובה לפני הפסגה. זה עדיין יש הרבה הליכה יחסית, 400-300 מטר גובה. ואני מגיע למצב שאני כל פעם, אני פשוט חייב לעצור כל איזה 20 מטר ואני מתיישב על השלג, ומהעייפות ומהתשישות ומהחוסר חמצן אני פשוט נרדם. ומעירים אותי הפורטרים המדריכים המקומיים, ואני מתישהו מגיע, ואני אומר לעצמי, מעיין זהו, כאילו, יש לך עוד הרבה ואתה לא, ניסית את הכי טוב שלך, הגיע הזמן לרדת, הכל בסדר. וואו. וממש, והגעתי כמעט לאיזו השלמה עם זה, ואחד הפורטרים, קראו לו ג'וסף, הוא כמעט ולא ידע אנגלית, הוא יודע על איזה כמה מילים, והוא אמר לי, מה אני? פיניש ג'וב, הוא אמר לי ככה, פיניש ג'וב. ואני ממש זוכר שעצרתי רגע, ואמרתי לעצמי, תזכור מה אמרת על עצמך, אתה לא חושב, אתה רק מנסה, ובאותו רגע אני אומר, מאותו מצב לסיים את זה נראה לי לא הגיוני, אבל פשוט להפסיק לחשוב, וכל פעם עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, ואיכשהו פשוט אתה מגיע בסוף לסאמיט, אז נראה לי באמת זה העניין. לא פשוט לחשוב, מטורף. מסר לאותו רגע. כן. אני אגיד לך, באותה שיחה שעשינו אז עם אותם חבר'ה צעירים אצלך בבית בכפר אדומים, אז כל אחד באמת שיתף על הקשיים שלו, וכל אחד אמר, כן, היה לי קושי במבחני הבגרות, או כל מיני דברים כאלה. וכשסיפרת את הסיפור שלך, כולם ככה התביישו בקושי שהם שיתפו, כי באמת, אתה יודע, עניין של פרספקטיבה, אתה פתאום חווה אותך ואת הקשיים שאתה עברת והתגברת עליהם, ואז הקשיים האישיים שלך נראים piece of cake, כאילו, וזאת ההשראה הגדולה שאפשר לקבל מאיש כמוך. ואני יודע שהיום אתה מרצה, נכון? אולי תספר קצת על זה. קודם כל אני כן אגיד על זה משהו, אני חושב שקודם כל כיף לשמוע שזה נותן פרספקטיבה, אבל
כל אחד בסוף יש לו את האתגר שלו מול עצמו, האתגר שלי הוא לא האתגר שלך, וזה באמת נכון, והפרספקטיבה אצלי משתנה כשאתה פשוט מנסה. ואם אני חשבתי שלי יש פרספקטיבה על עצמי, תחשוב כמה פרספקטיבה שלי התרחבה כשפתאום הצלחתי לטפס את הקלימנג'ארו, כאילו, וואו, אז מה אני כן מסוגל? באמת באמת משתנה, וכל אחד יש לו את ה-100% שהוא שלו, למרות שאני חושב שה-100% שלנו הרבה יותר גדול משאנחנו חושבים, תמיד, זה כאילו, לא הכל אפשרי, אבל ה-100% הוא בהכרח לרוב יותר גדול משאנחנו יצאנו לחוות. וואו, מעיין, אם הפרספקטיבה שלך ככה התרחבה, אז אני בטוח שאתה באמת צפוי לך גדולות ונצורות. אמן. ואני מקווה שיש לך תמונה מפוארת של הדברים שאתה הולך לעשות קדימה, נכון? אני חושב שזה מצד אחד גם לייצר תמונה, ומצד שני גם להישאר עם אותו סימן שאלה, אתה יודע? כי מי אמר אם זו התמונה? האם התמונה הזו היא התמונה? אולי תמונה אחרת, אולי יותר גדולה, אולי ממש, זה לשמור על שני, אתה צודק, כאילו השאפתנות הזו, אבל גם הספקנות, כאילו להיות עם הספק הזה. אולי לא ספק, אולי מה שאמרת, כוחה של אי הידיעה. כן, בדיוק. ללכת כאילו, עם אי הידיעה. הניסיון, כן. האמת, אני אגיד את משהו ואני אחבר את זה להרצאות, הרציתי לפני, לא יודע, כמה שבועות למנהלים ולמורים של רשת בתי ספר די גדולה בארץ, ביקשו שאני אדבר על יצירת תמונת עתיד. עכשיו, הגעתי להם ואמרתי להם דבר, הכנתי הרצאה ואמרתי להם, אני לא יודע להגיד לכם איך יוצרים תמונת עתיד, אני חושב שתמונת עתיד שאני יצרתי, אני לא יודע איך בונים אותה, אני כן יכול להגיד אני חושב לפני שנכון ליצור את תמונת העתיד, נכון כל הזמן לעבוד על להגדיל את אותה תחושת מסוגלות, כי אותה תחושת מסוגלות היא בונה תמונת עתיד, ועובדה שתמונת עתיד היא כל הזמן הולכת ומתרחבת, ככל שתחושת המסוגלות עולה. אם נעבוד על תחושת המסוגלות, בהכרח תמונת עתיד גם תגדל, ואותה תחושת מסוגלות, אתה בונה רק על ידי ניסיון, להעלות את ההר. אני אגיד שהרופאים, כשאני הבחנו אותי, אמרו שאחד הדברים שאני כנראה לא אוכל לעשות, זה לנסוע על כלי דו גלגלי, כל כלי דו גלגלי. לפני חודש, קצת יותר, חודש וחצי, חזרתי ממסע אופניים במונטנגרו, גם עם עמותת של והאופניים רגילים, מסע וואו, גיוס ומסע תמיכה בעמותה. וואו. כן. אז הניסיון הוא זה שמגדיל את תחושת המסוגלות. במקרה הזה אני לא ידעתי למה הייתי מסוגל, כי לא אמרו לי את זה, שאני לא יכול לרכב. ההורים שלי לא אמרו לי את זה, אבל כן. ולגבי ההרצאות אני מרצה היום על סיפור אישי בגדול, ומחבר את זה גם לכמה נושאים של אמונה עצמית, וגם תחושת מסוגלות, ומרצה גם לעמותות, לבתי ספר, לחברות, לפורומים רלוונטיים. מעיין היקר, להגיד לך שקודם כל אני מאוד אוהב אותך, ואני יודע, אוקיי, שעתיד גדול לפניך, ויש לך מקום מאוד חשוב to inspire הרבה מאוד אנשים ומעגלים, ורק מאחל לך שתמשיך. ותודה שהתארחת כאן בפודקאסט Story 555. ארז היקר, תודה ענקית על ההזמנה על הזכות להיות כאן, הפודקאסט הזה, על חלק מאותה שרשרת, ממש, תודה. תודה, חיבוק גדול. חיבוק גדול. ביי יקירי.